אלחנון, קום מהספסל, תן לי לשבת. אמא שלי אמרה לי לעמוד על שלי. אני אראה לך מה זה לעמוד על שלי, עוד שאני אעמוד לך על הראש. אמוד. אני אראה לך מה זה לעמוד, יאללה, קום מהספסל. אתה חותר לי למרחב הפרטי. עצרו! די לאלימות, אם נתפשר העולם יהיה טוב יותר. תקשיב מר ארף, יש משהו בדברי הילד. וואלה, צודק האדון. אתה בחור טוב אתה. בוא, אני אעשה לך מקום. חולצה יפה. מה קרה לך? לקוסט, 400 שקל.